היום איתנו גל בוים, אשת שיווק ותוכן שעשתה צעד לא שגרתי. לעצור משהו שעבד כדי לבדוק האם הוא עדיין נכון לה. מאחורי העשייה וההצלחה התחילו לעלות שאלות על השחיקה, חופש ומשמעות. ואז הגיע גם המסע לאתיופיה, ששינה אצלה הרבה יותר מהכיוון המקצועי. בפרק הזה נצלול לרגע השבר, לשינוי ולדרך שבה היא בנתה לעצמה מסלול חדש ומדויק הרבה יותר. בואו נתחיל. רגע, מה שלומך? בסדר. קודם כל, איזה כיף שהצטרפת ושאת כאן. קצת נשתף את האנשים שצופים בנו על מי את, מה את עושה כאן, איך הגעת למקום שאת נמצאת בו כרגע, וספרי בקצרה. וואי, זה שלא יישמע. אני גל, אני בת 26, היה לי חברת מדיה 5 שנים, מהרגע שהשתחררתי עד היום. ובערך בדצמבר האחרון הבנתי שבא לי לעשות שינוי בחיים, והחלטתי לסגור את החברת מדיה, ולפתוח בעצם עסק לייעול בעלי עסקים עם AI, בניית מערכות. זאת אומרת, התחלת מנקודה מסוימת, אני עוד שנייה אתעמק בכלל למה פתחת את העסק הראשון שלך, מה הוביל אותך לעסק הראשון, אז ניגע רגע בדברים היבשים של איך בכלל הגעת לעולם הזה, ולמה דווקא בחרת בעולם הראשון הזה. בת כמה את? 26. בת 26, ומתי נכנסת לעולם הזה? הבנת שזה בכלל המסלול שאת רוצה לקחת? נכנסתי לעולם העסקים שהייתי בת 21. בת 21, זאת אומרת, משתחררת מהצבא ומבינה שזה המסלול שאת רוצה לקחת. אני חושבת שאני ידעתי שאני אהיה בעלת עסק ולא עצמאית עוד בתיכון, אבל איך שהשתחררתי עבודה מועדפת, תוך כדי פיתחתי את העסק. איך שסיימתי את העבודה מועדפת, עברתי לתל אביב, ושם עוד יותר הצלחתי לפתח את העסק. ואז זה כבר התגלגל למימדים שהם יותר גדולים, עבדתי עם חברות ממש גדולות, עסקים קטנים מעניינים מאוד. באיזשהו נקודה אחרי משהו כמו 4 שנים שהתגלגלתי במרכז בכל מיני ערים, חזרתי לצפון למילואים, התחילה מלחמה, חזרתי למילואים, התחלתי לפתח את העסק בצפון, ועבדתי עם עסקים בצפון מעניינים ברמות, ממש בקו העימות, כאילו, ממעיין ברוך, וקריית שמונה, וזה, וזהו, תוך כדי הטילים? תוך כדי הטילים, תוך כדי הכל, תוך כדי שאני במדים, מגיע להם לצילום עם מדים, ממש. כזה מג'נגלת בין הכל. וזהו, ובדצמבר החלטתי שבא לי דרך אחרת. ומה הביא לך כל כך הרבה את הביטחון שאת רוצה להיות עצמאית מלכתחילה? למה לא פשוט להיות... גם שהייתי נערה, הייתי, לא להגיד מרדנית, אמא שלי אם היא תראה את זה כאילו, היא תגיד שזה לא נכון, הייתי ילדה מרדנית, אבל לא הייתי בלגניסטית, יותר הבנתי שפשוט המערכת של לשבת בכיתה מול בן אדם שמסביר לי דברים שלא מעניינים אותי, ורק אכפת לו שאני אצליח במבחן, אבל לא באמת אכפת לו שאני אצליח בחיים, אז זה לא בשבילי. והייתי מגיעה לבית ספר כי אמא שהייתה מכריחה אותי, אבל הייתי הולכת לישון בספרייה. ושם הבנתי שאין מצב שאני הולכת לשבת במשרד, שמישהו יגיד לי מה לעשות כל היום, אני צריך להגיע ב8 בבוקר, שגם ככה בוקר זה לא בשבילי, ללכת ב5 והלך לי כל היום, בא לי לעשות משהו שאני אוהבת, ושאף אחד לא יגיד לי אחרת. כאילו משהו שהוא גל, יש לו את התת של גל, ואף אחד לא יזיז אותה, ואז הבנתי שאני לא טייפ של משרד. ואז הבנת שאת היחידה שיכולה ליצור לעצמך את המסלול. כן, לגמרי. את חושבת שזה קשור במקום מסוים גם לאגו? מאוד. אני יכולה להגיד שיש לי אגו ממש גבוה. תמיד אני חייבת שיהיה לי חותמת בכל דבר. חייבת להגיד את המילה האחרונה, כאילו, אני לא יודעת אם זה תכונה רעה או תכונה טובה, כי בסוף זה הוביל אותי למקומות מאוד טובים בחיים, אבל אני מאוד עקשנית ויש לי אגו מאוד גבוה. תכונה הרבה של יזמים שמבינים, אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, לא מעניין אותי, אני רוצה לעשות את הדבר הזה. אני כן מסוגלת להקשיב לדעות אחרות, אני לא בהכרח אקח אותן, אבל אני כן אקשיב.
כן, זה המחשבה העצמאית הזאת של אוקיי, סבבה שיש את הדעה הזאת, אבל מצד שני, אבל לא הגעת למקום שאני רוצה כנראה להגיע בחיים שלי, אז אני אקח את העצה, אבל תודה כאילו ששיתפת אותי. כאילו, אני תמיד שמחה לשמוע עוד דעות, פשוט הן לא רלוונטיות לפעמים. זה המחשבה העצמאית הזאת, כן. שאת חושבת אחרת. אני מאוד עצמאית מגיל מאוד קטן, כאילו, ההורים שלי לא עזרו לי כאילו, אני שילמתי לעצמי על הכל בערך מגיל 15, הייתי עובדת בבייביסיטר, הייתי מלצרית, התגייסתי, היום הם מרוויחים איזה 2,000 שקל בצבא, כמה אני הרווחתי? 800. והייתי חוסכת כל חודש 400 שקל, וכאילו הייתי, זה לא שהייתי מתקמצנת על עצמי, בסוף אני גרה בפריפריה, אז כן, לא היה לי לאן לצאת, אין לי מסעדות, כאילו זה, אבל הייתי חוסכת כסף, הייתי קונה לעצמי בגדים, כאילו לא, הם שילמו לי רק על הצופים, תכלס. מדהים. שזה לא מעט. אז כאילו לא חסכת על עצמך, ובכל זאת הצלחת לחסוך כסף. התחלתי לחסוך, וזה הגיע מאיזה נקודה שאמרת כאילו, אני חוסכת ואני עובדת קשה בשביל מה? בשביל שאני אגיע למצב שגם אני יכולה להשכיר לעצמי דירה, גם אני התנהלות כלכלית, כאילו בסוף תמיד צריך שיהיה כסף בצד לימים שאין, קורונה, מלחמות, אנחנו חיים במדינת ישראל, לא חסר, וגם שיהיה לי את החופש להיות עצמאית, לעשות מה שאני רוצה בכסף שלי, וזה שלי, ואני יכולה לעשות עם זה מה שאני רוצה. הבנתי, אז היה לך את הדחף הזה, יותר לעשות, נגיד מאנשים אחרים בגיל שלך, במטרה שלך תהיה את העצמאות שלך, את השליטה שלך, את הבחירות שלך. כן. ואז הבנת שאת רוצה לפתוח את העסק. מאיפה הבנת בכלל שזה המסלול שאת מחפשת? נראה לי שמאז ומתמיד הייתי בן אדם שכזה אוהב את הרשתות החברתיות, מאז שזה נפתח, כאילו 2014 כבר הייתי כל היום באינסטגרם, ולאט לאט הבנתי שכאילו זה התגלגל, בהתחלה חברות של אמא שלי ביקשו שאני נהנה את הסושיאל, ואז כזה ראיתי בזה ממש משהו מגניב, והייתי מעלה כל היום סטוריס בצבא וזה, והבנתי שכאילו וואלה, אנשים מוכנים לשלם על זה, וזה כאילו היום, ניהול סושיאל, זה כאילו, כולן עושות את זה, כולן כזה יש להם אייפון וזהו, ומנהלות סושיאל, לא יודעות שיווק בכלל, ולאט לאט התחלתי ללמוד, הייתי שומעת פודקאסטים באנגלית, בעברית, ממש ללמוד, לעשות כמה קורסים, ואז הבנתי שממש אנשים, כאילו, רוצים לשלם על זה כסף, על לנהל סושיאל. כן. וזה היה, אני מדברת איתך על 2020, 2021, משהו כזה, זה עדיין לא היה נכון. שם דבר כמו היום. וזה התגלגל להמון המון, כאילו, עסקים שעבדתי איתם, באמת כי הגעתי ממש בהתחלה, ולמדתי שיווק, הבנתי שניהול סושיאל זה לא לעלות תמונות, למדתי אסטרטגיות, למדתי ממש כאילו פסיכולוגיה של שיווק, והתחלתי לעבוד עם המון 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 עסקים. הבנתי, אז התחלת לעבוד בעצם עם עסקים, וזה בתור עצמאית. כן. אוקיי, ואז התחלת מה? לספק שם שירות בתור מה? הייתי מנהלת סושיאל, הייתי יוצרת ימי צילום, ולאט לאט הרחבתי את האפיקים, גם הייתי מייעצת, הייתי עושה אסטרטגיות, הייתי כזה ממש רק בתחום השיווק, ואז גם התחלתי ליצור מערכי יוצרי תוכן לעסקים בצפון, אם זה עגלות קפה, אם זה שאין מה לעשות, צריך. כן. פתחתי גם לימים חברה לציוד ליוצרי תוכן, שנזכרה באותה שנה, כי בירוקרטיה זה קשה קצת. וזהו, זה כזה נהיה ממש הכל סביב השיווק והסושיאל. אז שם צברת את התאוצה עד הנקודה שרצית לעשות את זה יותר גדול? רצית להגדיל את זה? מה היה החזון? מה היה המטרה? מה העסק הזה ספציפית? אני ממש רציתי להיות מישהי שכולם מכירים אותה. כאילו שאני אהיה חברת שיווק גדולה, שכולם מדברים עליה, וזה. עכשיו, כאילו, גם היום שאני כזה זה, כולם אומרים לי, וואי, את מוכרת לי מאיפשהו כזה, ואני יודעת שזה משם, אבל כאילו, תמיד רציתי להיות מאוד גדולה, לא משנה מה אני אעשה, תמיד הייתי רוצה להיות הכי גדולה במה שאני עושה. ואז החברת שיווק, זה ממש דחף אותי, גם נהניתי מהעבודה, גם היה לי כיף לקום בבוקר ולעשות את זה, ואז אמרתי, אני כל כך נהנית, אז בוא ניתן לעוד אנשים, וכבר גייסתי עובדות. היה לי אורחות וידאו, היה לי מאוד מנהלות סושיאל תחתיי, מאוד מהר. מדהים. וזה נהיה משהו גדול, גם בלי שאני, אין לי את החזון, שכאילו עוד לא הספקתי... לחשוב על המטרה, זה כבר מתבצע. נכון. כן.
וזהו, ואז כאילו לאט לאט, כשחזרתי לצפון, הבנתי שאני בין היחידות שעושה את זה בצפון. שזה יתרון ענק. שזה יתרון מאוד, והיה לי מאוד קשה גם לעזוב את זה בהתחלה, עד שהבנתי שאני רוצה משהו אחר בחיים. וגם הייתי היחידה שעושה מערכת יוצרות תוכן לעסקים בצפון בכללי, וגם הניהול סושיאל, לא היה הרבה בנות שעושות את זה. אז כאילו זה נתן לי יתרון, ובאמת עבדתי עם המון עסקים מכל הסוגים בצפון, ובין היתר עשיתי UGC לבעלי עסקים. וזה כזה גם בצפון זה התגלגל מאוד מהר, בגלל שזה היה מאוד יתרון. כן, זה נשמע שכסף היה שם, בתחום הזה בצפון. כן, למרות שבצפון אין מה לעשות, גם בגלל שהם במלחמה כבר 3 שנים. כן. הסכומים שיש להם הם לא כמו במרכז, אין מה לעשות, ואני גם מבינה את זה, כי בסוף אני לא חושבת שמישהו חטף קשה כמו עסקים בצפון. הם עובדים, קוראים את התחת, הם עובדים, הם לא מקבלים הרבה מענקים, והרבה אנשים גם מפחדים עדיין להגיע לצפון, כאילו עכשיו סבבה, אבל הרבה אנשים באמת מפחדים להגיע, והתיירות שם ירדה ב-60%, והם מתבססים על התיירים. צימרים כבר לא הולכים, עגלות קפה מגיעים, אבל קשה להביא אותם, והיה ממש ירידה, אז גם בהתאמה לזה אתה לא יכול לקחת את אותו סכום, של אנשים שממש בקושי נפגעו. כי אם זה פוגע בהם, זה פוגע גם... כן, זה איזשהו מעגל. כן. אז בגלל זה בחרת בעצם לעבור למרכז? בחרתי לעבור למרכז, כי כאילו כל החיים שלי כאן, זה בנקודה הזאת הספציפית, אבל אני בחרתי לעבור למרכז בגיל 21 נראה לי, עברתי משהו כזה. עם בערך הפתיחה של העסק. כן. אז איך בעצם שילבת את העסק בצפון? אז זהו, אני בהתחלה הייתי רק במרכז, כאילו איך שפתחתי את העסק ועברתי למרכז, הייתי רק במרכז, רק כשחזרתי למילואים במלחמה, הבנתי שאני רוצה לעשות את הסוויץ' ובאמת לעזור לעסקים שבאמת צריכים, כי עסקים בצפון באמת צריכים שיווק. בעצם זה היה, אני רק כאילו, ברגע שהבנתי את זה, רק פרסמתי פוסט אחד, של אני באה לעזור, אני נתת מחיר, רק שנרוויח כאילו שנינו. מחיר שהוא באמת זהום, לא קורא את הכיס. ואני באה, בוא נעשה יום צילום, נבין אם זה רלוונטי, נתקדם משם. וכמות התגובות שהיו על הפוסט, כאילו מטורפת, גם כי בסוף בצפון כולם מכירים את כולם, וזה נוח. השם עובר. כן, השם עובר, בסוף, כאילו יש איזשהו מעגל שכולם מכירים. גם אם זה בפנים ולא דיברנו בחיים, ואני לא בן אדם שמכירים אותו ביישוב שלי, כי לא הייתי יוצאת הרבה, כאילו לא, אין גם לאן, לא הסתדרתי שם כל כך, אז לא מכירים את הפנים, אבל כאילו מבינים את המשפחה, ואז זה כזה, אוקיי, סבבה, אפשר לסמוך. והרבה התגובות, לא כולם נסגרו, כי אין מה לעשות, בסוף יש גם סכום שאני צריכה להתקיים ממנו, ושאני ארגיש שאני מרוויחה, כאילו, ויש אנשים שבאמת לא היה להם, וזה סבבה. והתחלתי לעבוד עם עסקים מאוד ספציפיים, וזה כאילו, עם כמה ששיווק הוא טוב, בסוף במקומות קטנים, בטח נידחים ככה, אז זה הרבה מפה לאוזן. וזה התגלגל להרבה עסקים שבאמת היו צריכים. והרגש שעזרת להם? הרגש שיש שם משמעות, שזה נותן איזה משהו מעבר לרק רישוי? כן, הרגשתי שכאילו, בסוף אני עברתי איתם על ההכנסות ועל האסטרטגיה באמת, על הנתונים באמת כל חודש, ואז הבנתי שהרווחים עולים, והם גם היו כותבים לי, המסעדה שלי ממש התמלתה, כאילו הגיעו אנשים שגרים 40 דקות מהמסעדה. מה את אומרת? רק כדי לקחת כאילו take away. בזכות התכנים שלך, שאת עשית. לגמרי. אשכרה. כאילו גם היינו, זה שיווק שהוא לא רק ימי צילום, זה ימי צילום, זה פייסבוק, קבוצות, זה פוסטים, זה הרבה דברים שרוב היוצרות תוכן לא עושות, רוב המנהלות סושיאל לא עושות. ממש לקחת עסקים שהם לא היו פעילים בקושי, כן, גם הם היו פעילים, אז כאילו עדיין צריך איזה פוש, כאילו גם אם מגיעים לך 20 לקוחות ביום, זה לא מספיק. יכול להיות שבזכות הפעולות שלך, העסקים האלה המשיכו להתקיים? אני בטוחה שכן. שזה מטורף. אני בטוחה שכן, כן. זה משפחות. זה משפחות, זה אנשים שכאילו בסוף כל בעל עסק הוא פותח עסק כי יש לו חזון, כי יש לו רצון להיות משהו גדול בעולם ולא לעבוד כשכיר באיזשהו מקום שלא יכירו אותו. ואני יודעת שבזכות תוכן
ובזכות זה שאני מביאה משהו אחר לשולחן, אז יש לו, והוא לא נסגר בגלל זה, אז כאילו הוא מגשים את החלום שלו. זה מעבר להיות בעל עסק שמרוויח כסף. זה ממש להגשים את עצמו, שזה תכלס מה שחשוב. וואו, זה לעזור לו להגשים את עצמו. כן. עסק שעוזר לעסק אחר. גם הרבה מהימי צילום שלנו, מהאסטרטגיה של העסק, של החברה, זה היה להביא את הסיפור של האנשים לפרונט. ואז שברגע שהוא מספר שזה החלום שלו לפתוח את העגלת קפה, או זה שהיא יושבת וכאילו, היא ממש פחדה והיא קנתה עגלת קפה והיא לא עשתה איתה כלום חודש והיא עמדה שם. זה משהו שכאילו ברגע שאנשים שומעים את זה, זה מטורף להם. הם מתחברים לסיפור האישי, אומרים רגע זה לא רק עגלת קפה, זה לא רק קפה, אספרסו יש פה איזה חוויה. לגמרי. יש פה איזה מישהו שחשב על הדברים והשקיע. מישהי שעושה הכל בעבודת יד והיא גרה באיזה חור נידח שגם ככה אני אגיע לשם לראות האלים בחורף. אז מה, לא נלך לעגלת קפה? כאילו תראו איזה חמודה היא, איזה בן אדם היא, מעבר לזה שהיא חמודה, בן אדם, וואו, מה לא נבוא? מדהים. הרי הצפון. אני גם רואה איך זה עובד. זה, אנשים כל כך, גם ברגע שאתה מעלה סרטון שלך מדבר על עצמך, אתה רואה שאנשים מגיבים, גם אנשים שלא דיברת איתם בחיים, וזה מה שמפיץ. ולאט לאט אנשים כאילו ממש מתחברים לזה ומגיעים בסוף. אז אני מת לדעת איך מהתובנה הזאת ומהמקום שעזרת לאנשים וראית גם את התרומה הזאת, אמרת וואלה, אני רוצה רגע לאתיופיה. אתיופיה. ניכנס לזה בצורה מעניינת. אתיופיה נראה לי, אני אתחיל ואני אגיד שאתיופיה הייתה החוויה אולי הכי מעצימה שהייתה לי בחיים. עשיתי הרבה דברים בחיים, זו הייתה החוויה הכי מעצימה שעשיתי. אני טסתי בדצמבר, הבנתי שאני רוצה לעשות משהו אחר, בערך בספטמבר. אני ממש זוכרת את זה, הייתה החלטה של רגע. מה, מעכשיו לעכשיו כזה? מעכשיו לעכשיו. מה גרם לזה? יש לי כל כך הרבה שאלות. דיברתי עם חבר ממש טוב, והוא אמר לי, הוא בדיוק חזר ממשלחת באוגנדה. ומאותו עמותה שאני יצאתי ממנה, והוא אמר לי שהוא ממש נהנה, ושהוא כאילו, אפריקה היא מקסימה, וזה אמרתי, יאללה, כאילו, את משתחררת ממילואים בנובמבר, לא עשיתי טיול אחרי צבא, אני השתחררתי, פתחתי עסק, עברתי לתל אביב, לא טסתי לדרום אמריקה. ישר המסלול של הקשה ביותר העסקים. שאפשר לבחור. לגמרי. אז אמרתי, יאללה, תעשי טיול אחרי מילואים. כאילו, תעשי טיול, וגם, לכי להתנדב, כאילו, את אוהבת את זה. אני הייתי בצופים, כאילו, עשיתי שנת שירות, התנדבתי מלא מהחיים שלי. כל חודש אני מתנדבת, כאילו, זה, לכי, תתנדבי, תטוסי למקום שאת לא מכירה, צאי מאזור הנוחות שלך, והייתי, כאילו, הגעתי לשם עם הרבה טראומות שנפטרו באתיופיה, שזה גם מה שנראה לי גרם לחוויה להיות הרבה יותר מעצימה. פתאום זורקים אותך בכפר, 5 שעות מאדיס, שזה כמו לנסוע לאילת, רק שזה עברת רבע מדינה, ועם אנשים שאתה לא מכיר בחדר, מישהי שאתה לא מכיר בחדר, אתה לא יכול לשתות מהמים מהברז, שלי יש בבית מי עדן מהברז, אני מרמת הגולן. פתאום, המקלחת אין לך מים חמים, אין לך מים. כאילו אתה עם זרם של זה מוציא אותך מאזור הנוחות, וברגע שאני החלטתי שיאללה, כאילו גל, לכי על זה, תצאי מאזור הנוחות שלך, וזה לא קלישאה, כאילו, אל תגידי לעסקים שאת עובדת איתם, תצאו מאזור הנוחות, ותשארי באזור נוח. כן, כאילו נוח לי להצטלם. לא, אין לי בעיה שיש לי מצלמה. להם לא, לי כן. מה אני עושה שזה? אני גרה אצל ההורים, אני עושה מילואים, זה נוח, יש לי אחלה הכנסה. אני עובדת בעסק תוך כדי. את לא באמת יוצאת מאזור הנוחות. תעשי משהו שהוא מטורף בשבילך, משהו שלא היית עושה בחיים. השלב הבא שלך. באותו יום נרשמתי, יום אחרי זה עליתי לזום ראיון, כאילו למשלחת. באותו יום הודיעו לי שהתקבלתי, בוקר אחרי כבר הורדתי 7,000 שקל למשלחת. וואו. קניתי את הכרטיס, קניתי את כל מה שצריך. יואו. והחלטתי שאני טסה. וזה היה כזה, אני יודעת שאני משתחררת בערך בנובמבר, אני טסה בתחילת דצמבר, לא, באימה, כאילו. ואני לא האמנתי שאני אטוס עד הרגע שעליתי למטוס, כאילו הרבה פעמים אמרתי לעצמי, למה את צריכה את זה, העסק שלך, מה זה עובד טוב עכשיו, כאילו גם, וגם, רק השתחררת ממילואים, למה שתעשי את זה לעצמך, כאילו, טסה למקום, לא למילאנו, כאילו, לא לנופש. לא לנופש, את הולכת לקרוא את התחת, עם אנשים שאת לא מכירה, אני לא מסתדרת, לא יכולה לישון בחדר עם אנשים
שאני לא מכירה. עזוב את זה שהיום זאת שישנה איתי בחדר היא כאילו, היא אחותי. כאילו, זה היה טראומה ממש נפטרה שם. וזה היה חוויה, פתאום זה נותן לך כאפה של פרופורציה בחיים. כאילו, על מה אני בוכה פה בארץ, על זה שכאילו, לא יודעת, אין לי את מה שאני רוצה להשיג, כאילו, אז תעבדי קצת יותר קשה. שם לאנשים אין נעליים, כאילו, אין להם ברית שיניים, הם לא יודעים מה זה. מצחצחים עם קנה סוכר. אז מה זה פה בארץ, בהשוואה לשם? בארץ לא משנה מה תעשה, תרוויח מלא כסף, תגשים את עצמך, אתה לא... זה לא יספק אותך. כאילו, אתה תמיד, אבל הוא הצליח יותר, אבל זה, ואני הרגשתי שאני ממש ואפשר יותר, וסבבה שעכשיו טוב לי ואני מרוויח יפה, אבל כאילו, אני יכול להרוויח יותר. ואתה כל הזמן באיזשהו מרדף לא נפסק, ואז אתה מגיע לאתיופיה והזמן נעצר. עזוב את זה שהם ב-2018, זה כבר נושא אחר, אבל הזמן נעצר, הם אנשים נוסעים שם, מסיעים דברים על חמור. הם כאילו חיים אספרסו שם עולה, אספרסו, קפוצ'ינו עולה שם 2 שקל. מטורף. זה חינם. זה חינם, מה זה? אתה כן. 3 ביום לפחות. הכל שם פתאום כזה זול, אז סבבה שהם מרוויחים בהתאם, וכאילו הם לא מרוויחים הרבה כסף. נכון. אבל שאתה בא למקום כזה, שאתה רואה על מה אתה מתלונן? כאילו על זה שקפה פה ל-14 שקל, אין להם, הילדים שם מגיעים עם מכנסיים קרועים לבית ספר. וואו. כאילו, הבנות שם לא יודעות מה זה מחזור. כאילו, הן יודעות, הן מקבלות, אבל אין להם את האמצעים כמו שיש לנו בארץ. אנחנו מתלוננים על זה שזה יקר. הם לא מכירים את זה בכלל. הם לא יודעים שיש את האופציה הזאת. והן לא מגיעות לבית ספר שבוע בגלל זה. ומההסתכלות שלך, זה נראה שהם יותר שמחים בהשוואה לישראל? אז הם מאוד שמחים. כאילו, הם מסתפקים מהדברים הקטנים. ואני זוכרת שאני הגעתי לשם, אז אמרו לי, אל תסתובבו עם תכשיטים גדולים, כאילו שרשרת אחת, שהיא יחסית צמודה, הגילים לא, כי יגנבו לכם אותם. ושאנחנו הגענו שם לבית ספר, אז הילדים, אם אני בטעות משאירה את הטלפון שלי בחוץ, הם יחזירו לי אותו. ואתה שם להם שיר, והם ירקדו איתך, והם ישמחו איתך, ושמנו להם נדנדה בבית ספר, וזה עשה להם את היום. עשה להם, הם לא ידעו להתנדנד בהתחלה, הם לא מכירים את הפיצ'ר הזה נדנדה, ושלימדנו אותם להתנדנד, אתה רואה את כולם מחויכים, והם תמיד רוקדים, והם תמיד שמחים, ותמיד כזה באים לחבק אותך, כי אתה כאילו עושה להם את היום רק מלהיות שם, בבית ספר, כאילו. רק מהשוני, ממה שאת מביאה. כן, והם לא דוברים, אנחנו לא דוברים את אותה שפה, הם לא יודעים אנגלית, אני לא יודעת אמרית, הם גם לא מדברים באמת אמרית, כמו שפה האתיופים מדברים, והם שמחים מזה, כאילו הם מבינים אותך, עזוב את זה שהם מבינים אותך גם מהדברים הקטנים, מהידיים, ועשינו להם שמלת, והם ישר כאילו באו ועזרו, ונהנו מהעבודה, כאילו הם לא משנה מה תעשה להם, לא משנה מה תביא להם, וגם אם לא תביא להם כלום, פשוט תהיה נוכח. האור שיש להם בעיניים הוא אור שלא ראיתי באף מקום אחר. זה אור טבעי, כמו של ילדים. והם ילדים, אבל כאילו זה לא כמו ילדים פה. אין להם טלפונים, הם לא מסתכלים בטלפון, הם גם לא שיש להם כדור או משהו, לשחק כדורגל, כן? אבל 3 מקלות מספק אותם, ומקלות כאילו יש. את חושבת שהם שמחים בגלל שהם לא מודעים למעבר, או שהם לא חושבים על המעבר? אני חושבת שהם לא יודעים מה יש בחוץ, ובגלל זה הם לא משתוקקים למה שיש בחוץ, כי הם לא יודעים, אין להם סושיאל, הם לא רואים יש אנשים אישה שקופצת על למבורגיני, כאילו, וזה מזה הם מרוויחה כסף, הם לא מבינים שיש את הדבר הזה בחוץ, הם לא יודעים שיש למבורגיני, הם לא מודעים, אין שם רכבים. כאילו הם מבחינתם, יש להם עכשיו איזה מנה מיוחדת יותר ממה שהם רגילים לאכול, זהו, יש להם את הבסט. כן, כאילו, אפילו לא אוכל, אפילו לא זה, אפילו הדברים הקטנים, כאילו יש לי את החברים שלי, וזהו, זה מה שאני צריך, אני לא צריך יותר. וואו. ואת אומרת לי שהיית שם תקופה של שבועיים באתיופיה, והגעת עם איזו מטרה לפני זה לאתיופיה, משהו שקשור לעסק? אני רציתי לצאת מאתיופיה, איך שאני חוזרת, כי הבנתי, בגלל שהייתי עובדת בעסק שלי, אז אני ידעתי שעכשיו שבועיים אני אפסיק, וגם אם יש לי עובדות אין מה לעשות, זה לא כמו שאתה, הבעל עסק נמצא בעסק,
אני אגיע לשם ושבועיים לא תהיה עבודה כמו שצריך, עבודה רציפה, וידעתי שהמהלך הבא שאני אעשה, לפני אתיופיה הכנתי את הכל, ידעתי שאני אחזור יום אחרי, אני אעשה וובינר, ושם אני אמכור את הניהול סושיאל לעוד עסקים שעדיין לא מכירים אותי. הגעתי כאילו עשיתי אוטומציות, בניתי דף נחיתה, כל מה שצריך, ושהגעתי, ממומן ממש, ושהגעתי לאתיופיה, הכל היה אמור לעבוד כמו שצריך, ושחזרתי פתאום הבנתי שלא הכל עבד כמו שציפיתי שיעבוד, ואוטומציות וזה, ושם הבנתי שכאילו לא בא לי להיות הבן אדם שאם הוא לא נמצא בעסק, אין עסק. ובאתיופיה הבנתי שבא לי לחקור עוד תרבויות, כאילו, אתיופיה זה לא מקום שתשים אליו בטיול הגדול, זה לא מקום שתשים אליו, כן. כאילו, זה עוד מקום בעולם, אבל לא משהו שחווים, ואני רוצה לחוות. אני רוצה להיות עוד באפריקה, אני רוצה לחוות תרבויות או שכולם מכירים גם, אבל גם את כל התרבויות שאני יכולה לחוות. וזה לא יכול להתאפשר לי אם אני עובדת כל היום כאילו 16 שעות ביום, זה לא מה שיתאפשר לי. כאילו מצד אחד נמצאת בחול ואת רוצה לחוות, ומצד שני רגע יש לך את העבודה שאת חייבת להריץ ולקדם. וזה לא שאתה שכיר ולקחת חופש, לבעלי עסק אין חופש, אין להם ימי מחלה, הכל עליי. ושוב, גם אם יש לי עובדות, זה לא כמו שהבעל עסק נמצא בעסק, והבנתי שלא בא לי את זה, כאילו לא בא לי שהעסק שלי יקרוס, כי אני לא שבועיים נמצאת, בטח שאנחנו חיים במדינה שמחר תהיה מלחמה ויקפיצו אותי למילואים, אני עושה מלא מילואים. אז מה, אני אהיה שבוע במילואים ואני לא, העסק לא יעבוד? אז בא לי לבנות איזשהו משהו שהוא יעבוד בשבילי גם אם אני לא נמצאת. וחזרתי, לקחתי לעצמי כמה חופש להקל את זה, ולהקל את זה שלא בא לי יותר את מה שאני עושה. שזה מטורף. שזה מטורף. הגעת לשם ממקום שאת רוצה להצמיח את העסק, וחזרת בנקודה אחרת. וחזרתי בזה שלא בא לי את זה יותר. כאילו... אשכרה, וזה משבועיים. וזה משבועיים, והיה לי לידים ולא היה לי כוח להתקשר אליהם. וואו. והייתי יושבת במיטה, לא היה לי כוח לקום בבוקר, כי... למה? כאילו עוד פעם לעשות את העבודה המתישה הזאת. כי זה לא מקדם את המטרה החדשה שלך. כי לא בא לי כאילו לעבוד כל היום. וממש כזה הייתי באיזה שבועיים של מה אני עושה עם החיים שלי עכשיו. כאילו השתחררתי, ידעתי מה אני רוצה לעשות, 5 שנים עשיתי את מה שאני אוהבת, טסתי לאתיופיה, חזרתי, אני לא אוהבת יותר את מה שאני עושה. מטורף. מה עלה בחיים? מטורף, איזה תפנית. כן, מה אני עושה עכשיו עם החיים שלי? מה את עושה עכשיו עם החיים? ואז אמרתי, טוב, מה, זה כאילו לא עבד, אבל צריך להמשיך. כאילו, בסוף אני צריכה להרוויח כסף, אני רוצה לעבור לגור לבד שוב, אני גרה אצל ההורים, אני צריכה כסף, בן אדם, אנשים מתנהלים עם כסף. ואז אמרתי, כאילו, טוב, אבל זה לא עבד, אז איך אני גורמת לוובינרים שלי לרוץ כמו שאני רוצה שהם ירוצו, בלי שאני צריך להתעסק עם 50,000 תוכנות, לבנות דף נחיתה במשהו, לבנות אוטומציות במקום אחר, לבנות את הכל בכל מקום אחר, ובסוף כאילו משהו אחד לא עובד, אז אתה צריך להיכנס ספציפית, כאילו, אני רוצה הכל בבת אחת. ואז התחלתי להיכנס, דודה שלי אמרה לי על איזה משהו שנקרא בייס 44, אמרתי בוא נבדוק. ומשם יצאה תוכנה, שעוד שנייה עולה לאוויר, כאילו 4 חודשים בערך שאני מפתחת אותה, גם עם קוד קצת למדתי, וקצת זה, ופשוט אמרתי איך אני יכולה להפוך את מה שאני עושה, ואת המשפך השיווקי שלי, לנוח. למשהו שאני לא צריכה להתעסק בו יותר מדי, שאני צריכה לשגר משהו לאוויר, וזהו, והכל עובד בצורה אוטומטית, לא צריכה לדאוג. אז זה הגיע ממקום שהבנת שיש פה איזה אתגר מסוים, משהו שאת רצית לעשות לעצמך, הבנת שהוא דורש הרבה מאוד בגלל שהיית באתיופיה, והבנת שזה לא יכול לעבוד בלעדייך, ואז חזרת לארץ ואמרת, אוקיי, אם לא תחום הזה, אז תחום אחר, אבל גם משהו שיכול לתרום לאנשים אחרים בבעיה שהייתה לך באתיופיה. אני אפילו לא חשבתי שאני רוצה להפוך את זה לתחום. אני אמרתי, בוא נבנה לעצמי משהו, יהיה לי נוח להתעסק בו, ואני אעשה אותו. כן. כאילו לעצמי. ואז, תוך כדי הפיתוח, הבנתי שאני ממש נהנית מזה, ממש, ואני מתחילה לפתח, ופתאום עברו כאילו 5 שעות, ואיך זה קורה, כאילו, רגע. כן, זה ממכר. זה ממש ממכר, ואז אמרתי, טוב, כאילו, איך אני יכולה לעשות עוד? איך כאילו, מה עוד אפשר לעשות בדבר הזה?
והתחלתי לפתח CRM ודפי נחיתה ואוטומציות והכל, הכל, הכל, ולא רק בבייס, במייק, והתחלתי ללמוד את זה, ועכשיו עם הקלוד קוד, פתאום הרבה יותר נוח, וקלוד קוורקר, שהוא הרבה יותר נוח ועושה בשבילי משימות, ורק השבוע כאילו גם בניתי בוט לטלגרם שמסדר לי את היומן, גם אספתי את כל, לא אספתי, ביקשתי מקלוד שיאסוף לי את כל החשבוניות, ויסדר לי תוכנית פיננסית עם כל המנויים שלי בחודש, והוא עשה את זה, וזה כל כך פשוט כאילו. כן, באיזה פקודה של כמה שורה, שורות. כן, וזהו, והוא מסדר לי הכל. מחליף תוכנה שלמה. מחליף מלא אנשים, מחליף רואה חשבון, מחליף עורך וידאו שאני אוכל לשלוח לו את הפודקאסט הזה אחרי זה, והוא יוציא לי רילס, כאילו, מחליף אנשים שבונים דפי נחיתה, כאילו, סבבה זה לא ייראה כמו AI. זה כנראה, כאילו, ה-AI יכול להחליף, אני מצטערת, אני יכולה לשלוח לו דף נחיתה, והוא יעשה לי בדיוק אותו דבר. מה את חושבת שבינה מלאכותית לא יכולה להחליף? את האנשים שעובדים עם הידיים. אנשים שעובדים עם הידיים. עם הידיים. מה זה עם הידיים? חשמלאים. עבודות השחורות, מה שנקרא, כן. מהפכת ה-AI היא כמו המהפכה התעשייתית שקרתה אז. כן. כל האנשים הוחלפו במכונות, עכשיו הכל הופך ברובוט. וזה כאילו אנשים, גם אז אנשים נלחצו מזה, ופתאום לא היה עבודות, ופתאום זה, ופתאום היה משבר כלכלי, כביכול, ועכשיו יהיה אותו דבר, בדיוק אותו דבר, ואנשים כאילו, אז לא נלחצו מזה, כי כאילו לא היה את כל המנטורים שיושבים בסושיאל, ואומרים, לא יהיה לכם יותר עבודה, וכל השכירים התפטרו בגלל ה-AI, אז גם הרבה בעלי עסקים יוחלפו על ידי ה-AI, לא רק שכירים, אבל זה כאילו, בגלל שלא היה מי שיפחיד אותם ככה, אז הם לא נלחצו מזה עד כדי כך, אבל גם אז זה היה מאוד מפחיד, כאילו, זה אותה מהפכה, וגם עוד כמה שנים, כאילו עוד איזה 100 שנה יהיה לנו עוד מהפכה כזאת, לא לנו, נכדים, להמשך, כן. אבל כל כמה שנים יהיה מהפכה כזאת, וימציאו עוד משהו ועוד משהו. ואת כבעלת עסק, אין לך את המחשבה הזאת שאת אומרת, רגע, אם באמת הטכנולוגיה מתקדמת כזה מהר, מה יהיה שנה הבאה? אני חושבת שבכללי, בעל עסק שהוא לא לומד כל היום על איך הוא יכול לייעל את העסק שלו, אז הוא לא ימשיך עוד הרבה, אבל בכל דבר, כאילו, לא משנה מה תעשה בחיים, ברגע שאתה לא מיועל כמו שצריך, ואתה כאילו מבזבז את הכסף שלך על עובדים שה-AI יכול לעשות את זה בקלות, אז אתה כאילו, אתה לא תמשיך, אין לך מקום עוד בעולם העסקים, ואני כל היום לומדת משהו חדש, כאילו גם את הקלוד קוד, הורדתי רק שבוע שעבר, והיום הוא עושה לי את כל העבודה בערך. אז כל היום אתה צריך ללמוד ולחדש וזה, חייב לעשות את ההתאמה. אתה חייב לעשות לעצמך את ההתאמה, כדי שלך יהיה יותר נוח, כאילו בסוף העסק צריך לעבוד בשבילך, ואם יהיה לך את הדברים הנכונים, אז יהיה לך הרבה יותר קל לעבוד. מעניין. כן, יש לי גם חבר שהוא עכשיו בתאילנד, הוא טס לשם כשהוא בונה דפי נחיתה, והשבוע הוא שולח לי הודעה, ואומר לי, שמע, אני רוצה לעבוד עכשיו על סוכנים, ולעבוד על סאסים לבעלי העסקים, וזה הכיוון שהוא רוצה. ופתאום עכשיו הוא שינה כיוון לגמרי מדפי נחיתה, הבין שהאתרים יכולים עכשיו להחליף את זה, דרך כלות שאפשר לבנות מלא דפי נחיתה בדקות, אפשר גם לשכפל אתרים אחרים. אפשר לצלם צילום מסך של איזה מקום, ולהעביר את זה לצ'אט, והוא בונה את זה מחדש. לגמרי. והוא יכול גם לבנות ישירות באלמנטור, דרך הקלוד קוד, שהוא יכול להשתלט על המסך ולבנות את זה לבד. גם אוטומציות, אני יודע שזה כבר יודע לעשות את זה לבד, שהוא נכנס למייק וכבר שם בונה את כל הסינריו. בדיוק עשיתי את זה לחברה אתמול, שהיא ממש הופתעה מזה, אתמול לפני יומיים, ישבנו ואז היא אמרה לי, כן, אני צריכה לחדש את הטופס לידים במייק, ואני לא יודעת איך עושים את זה, ואז אמרתי לה, מה בעיה, בואי נביא לך קלוד קוד, רגע, דקה. פתחתי לה, כתבתי לו, משפט, רק מה היא צריכה, איזה טופס לידים, מספר מזהה, משהו שאפשר להוציא מהמטה בקלות. אמרתי לו, תשתלט לי על המחשב, תעשה את זה בעצמך. לקח לו איזה 10 דקות, כי היה שם איזה בלגן, אבל הוא עשה. והוא עושה, והוא כותב לה מה הוא עושה, שורה, ולא, ואם זה לא יעבוד. אז אמרתי, אין בעיה, נבקש ממנו לעשות טסט. עשה טסט, ראתה שעובד, זהו. לא צריך יותר. עשה את זה לבד. עשה את זה לבד, כאילו, בשביל, וכל הדעות שאני שומעת, וגם מהסביבה, כאילו, גם ממנה, זה, אבל לא טכנולוגית, אבל לא זה, אבל בסדר, אבל הוא מדבר בשפה שלך. כן. זהו טכנולוג, את צריכה להגיד לו מה את צריכה, והוא יעשה. אבל לא צריך לדעת קוד, זה רק לדעת איך לרשום ומה לרשום,
מה שאתה צריך אפילו, כן. אני לא כותבת איזשהו פרומפט, תתנהג כמו, אני פשוט כותבת לו מה אני צריכה והוא עושה בשבילי. כן. משתלט לי על המחשב, משתלט לי על הכל, אני יכולה לחבר לו את הבייס. הוא עזר לי המון עם האוטומציות של הבייס, עם המיילים, כאילו יש דברים שהג'ימיני לא יודע להגיד, והוא ממש עושה את זה, ואם הוא לא מצליח, הוא מדבר עם ה-AI, זה כאילו שני אנשים שמדברים ביניהם, כן, ואתה לא, מוצאים פתרונות לבד. אתה הגלגל שלישי. מטורף. כן. בסוף הם השתלטו עלינו. הם משתלטים עלינו, לאט לאט. יש איזה סרטון אחד שראיתי על קלוד, שאפשר לעשות לו פסטר. ידעת שאפשר להאיץ את הקלוד? אז הוא יצא לו כמו וויפ. כמו, איך קוראים לזה? כמו שוט. כן. אז הוא עושה ככה כל הזמן והוא מאיץ אותו. מאיץ. זה מצחיק. אני עכשיו מנסה לבנות בוט שישב לי ואני אדבר איתו, כי כמה אתה יכול לרשום? כאילו בא לי לדבר עם בן אדם. פשוט להגיד לו מה אני צריכה, להסביר לו והוא יעשה. בוט שכרגע הוא רק יודע להגיד בוקר טוב, אבל לאט לאט אנחנו, גם באנגלית, אבל לאט לאט אנחנו מתקדמים לשיעשה באמת דברים. בקלוד קוד, רק כתבתי לו כזה כמה דברים, שזה בוט שהוא עושה בקלוד קוד את הפעולות? זה כאילו מה זה אייג'נט? אייג'נט, כן. מה הוא עושה? פשוט במקום שאני אקליד לקלוד קוד דברים, אז אני אומרת לו. ואז אני אומרת לו בשפה שלי, ואז הוא מבין אותי. במקום שאני אתחיל, הרי זה נראה באמת מישהו טכנופוב, אז הוא מסתכל על הקלוד קוד, והוא נבהל. כן, זה סינית. זה סינית. ככה בכפתורים. כפתורים, וזה כזה, האחוז, כאילו אתה צריך לדעת מה לכתוב לו, זה לא כמו צ'אט רגיל. וזה באמת מלחיץ, האנשים שלנו, אותי זה מלחיץ, אני לא בן אדם טכנולוגי, למרות הכל. וזה מלחיץ, אז אני מעדיפה לדבר איתו, כאילו, הוא ידע, אני פותחת לו קלוד, והוא מופיע לי על המחשב, פשוט על המסך. זוכרת שפעם זה התחיל, אני זוכר הפעם הראשונה שהתלהבתי מבינה מלאכותית, זה היה במידג'רני, וזה היה בדיסקורד. זה הכי מגיל 6, זה היה צריך להוריד את הדיסקורד, מה הקשר לאיזה פלטפורמה חיצונית, ולתת לו איזה פרומפטים עם דברים ספציפיים, ואז השתדרג מאוד מהר. בהתחלה זה היה גם עם וויל סמית, יש את הסרטון הזה שהוא אוכל פסטה. כן, נכון. אז תמיד עושים את ההשוואה הזאת של איך זה היה בעבר, ואיך הוא אכל פסטה שם כולו כזה מחורבש, לאיך זה נראה היום. שזה כאילו שינוי מטורף. זה שינוי מטורף. אני זוכרת שלפני כמה שנים, לפני שנה, עשיתי סרטון שאני הכנסתי UGC לעסק, שאני בונה ממש מערכי UGC, ואני מביאה את היוצרות תוכן. והיום, כאילו, ואני אמרתי שהיום המשפיעניות, זה לא יהיה כמו שזה, כאילו, זה לא רלוונטי כבר משפיעניות, והיום ה-UGC הוא מה שנכנס חזק. שגם זה אפשר לעשות עם בינה מלאכותית. זהו, ואז היום, שזה עוד יותר מאיים. שנה מהיום, יש כל כך הרבה אתרים שאתה יכול לבנות מבינה מלאכותית בן אדם, שמחזיק ממש כמו שצריך מוצר, ומדבר ממש טוב בעברית. והוא גם נראה אשכרה אמיתי, ונראה הוא נראה בן אדם. והוא לא מעוות, הוא ממש אמיתי כאילו. כן. והיום אני כאילו אומרת, ומה עברנו מאז? כולה שנה, כאילו. איזה שנה? זה היה באוגוסט האחרון. יש גם הרבה, אני רואה כל מיני אנשים בסושיאל שהם עושים פרסונל ברנד לבינה מלאכותית. לוקחים איזו דמות ואז אומרים זה שמעון הוא התגרש לפני איזה שנתיים וכך הוא היה כשהוא היה נשוי ועכשיו תראו איך הוא חטוב ונראה טוב וכל זה, ואנשים אשכרה כאילו מגיבים לו והם בטוחים שהוא אמיתי השמעון הזה. אז אני לפני שנה בערך שנה ראיתי שסופר פארם הביאו דוגמנית AI. די, לפני שנה. לפני בערך שנה. מה היה לפני שנה? והם החליטו להביא את הדוגמנית, וזה כאילו בעיניי היה צעד שאני אמרתי, הסתבכנו. הסתבכנו, לא צריך אותנו יותר, לא צריך דוגמניות, אפשר לבנות ב-AI מישהי שהיא נראית לא פחות ממצוין, להלביש עליה זה הבגד שאני רוצה שיהיה עליה, טק. אני רוצה שהיא תעשה סקין קר עם המותגים של סופר פארם, טק, שם את זה בפרומפט, ויש דוגמנית AI שעושה בשבילך הכל. גם צלמים, צלמי מוצרים, צלמי אנשים, לא שאפשר לשלב אנשים, כמה תמונות של בגדים, כובע, משקפיים, וזה בונה את זה לדבר אחד. וברגע שסופר פארם עשו את הדוגמנית הזאת, אני אמרתי כאילו, אנחנו בבעיה. אנחנו בבעיה, אתה חייב להיכנס לעולם הזה, חייב, לא משנה מה תעשה, אתה חייב. תשים לאתיופיה ונשארים שם. כי שם הם די מחשבים לכל אחד. מוכרים להם את השירותים האלה. תתחיל, אפילו לא AI, תתחיל למכור להם ניהול סושיאל, אתה חי ב-2018 באתיופיה. זהו, מה אין להם כסף לשלם על זה, או שזה ממש קצת. לאט. אתה חי שם אבל גם כמו באתיופיה, עם אותו... נכון. בסוף אבל אתה גם אוכל שם אוכל הרבה יותר בריא,
בהרבה יותר סול. כאילו, פה אתה קונה בכמה, נגיד 7 שקל לקילו עגבניות, אז שם אתה אפילו קונה אותם לא מרוססות, שזה כבר זה כבר יותר טוב. כבר יותר טוב, אתה גם יותר בריא. הדבר הזה גם, כן. אתה כבר לא צריך ללכת לבתי חולים ולשלם 900 שקל על כל ביקור. אז עכשיו, רגע, את עכשיו חזרת מאתיופיה, את עוסקת בתחום שונה ממה שעסקת פה בעבר, יש לך כרגע את האפשרות להיות בכל מקום בעולם ולעשות את מה שאת רוצה, הגעת למטרה הזאת? אני הגעתי למטרה שאני יכולה להיות בכל מקום, מתי שאני רוצה, אבל אין דבר, כאילו, בסוף צריך לבסס עסק, צריך לעשות ימי צילום, לשווק, ברור שגם את זה אפשר לעשות מכל מקום בעולם, אבל אתה רגע צריך לבסס את עצמך, ואז לטוס, להגיד לך שאין לי עוד חצי שנה טיסה לתאילנד, זה יהיה שייקר, אנחנו מתכננים להקדים אותה גם, אבל... המטרה לי להישאר שם? לכיוון אחד או לא חזור? זה השאלה. לא, יש לי הלוך חזור, להגיד לך שאנחנו לא שוקלים לבטל את החזור, זה יהיה שקר, פשוט הבחור שאני טסה איתו חוזר ללמוד, הוא לומד, כאילו הוא עושה תואר. אז יכול להיות שאני אשאר גם לבד, כי אני לא מחויבת. שווה. מה שנקרא. שווה מאוד. זה יתרון ענק של להיות עצמאי. גם האפשרות לעבוד מכל מקום, חופש תנועה, חופש מחשבה, שאת מחליטה שהכל עלייך. לגמרי. שאין מישהו שאומר לך מה לעשות, איך לעשות, זה לא בסדר, למה זה לא בסדר. מתי לעשות. בדיוק. עכשיו גם אנחנו כחשיבה שהיא יותר עם אגו נקרא לזה, יש לנו כמו איזה מחשבה שאנחנו יותר טובים. או שאנחנו מסתכלים על אנשים אחרים, אנחנו אומרים, וואלה, הייתי עושה את זה קצת אחרת. או הייתי עושה את זה יותר טוב, או הייתי מדבר בצורה יותר שונה, בשביל להגיע לאותה מטרה. נכון. אז גם כשעובדים תחת מישהו אחר, ואותו בן אדם, נגיד, עושה פעולות אחרות ממה שאנחנו היינו עושים, פתאום מרימים גבה כזה, מה אתה עושה? מכירה את זה? נכון, בטח. מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? כאילו... למה ככה? למה ככה? אני רואה הרבה בעלי עסקים שכאילו גם הסרטונים בסושיאל, שאני כאילו אומרת, אני מסתכלת על זה, אני כאילו, איך זה בא לטובתך, הסרטון. כאילו לפני כמה זמן ראיתי סרטון בסושיאל של איזה מאמן כושר, שאומר שהוא בא ואיזה מישהי הייתה לו לקוחה, שכאילו הוא עשה לה היקפים, ואז איכשהו גילה שהיא טרנסג'נדרית, וזה היה לו ממש מוזר. עכשיו כאילו, סבבה, בינת הסיפור, סיפור אותנטי, יופי, איך זה בא לקדם אותך, שאתה, לא יודעת, הומופוב או משהו כזה, כאילו סבבה, אני מבינה, יש אנשים הומופובים, אין לי בעיה, כאילו בסדר, תהיה מה שאתה רוצה, אבל למה לא את הסרטון הזה לסושיאל, כאילו איפה זה מקדם, יש פה הרבה חשיפה, מצד שני לא בטוח כמה זה בא לטובתו. אז אני כתבתי לו שאני לא מבינה איך זה בא, ואז הוא אמר לי, הוא ראה שאני כאילו גם מתעסקת במדיה, ואז הוא אמר לי, את מבינה שחשיפה זה חשוב, אז אמרתי לו, אני מבינה שחשיפה זה חשוב, אבל סוגי חשיפה, כאילו בוא, איך זה מקדם אותך, זה שאתה הומופוב, זה שאתה לא רוצה שטרנסג'נדריות יבואו, בסדר, אז זה לא אוכלוסייה כל כך גדולה, אבל גם אני בתור מישהי שהיא לא טרנסית או לסבית, אני לא רוצה לבוא לבן אדם ששופט אותי על... בסוף הוא שופט מישהי ומעלה את זה לסושיאל, לא משנה מה היא. כן. כאילו גם אם אני הייתי שמנה ואני הייתי באה, אז... נכון, איפה הוא היה מסתכל. אז הוא היה גם מעלה עליי סרטון שאני שמנה והוא מודד, כאילו... כן, זה משהו שנשמע פחות יקדם אותו. כן. אלא אם זה משך לו קהל מאוד ספציפי. אז זהו, נראה שהכל היה שמאית, ואני מבינה, יש אנשים שככה רוצים חשיפה וסבבה, וכאילו זה, אבל גם יש דרך, יש אנשים שעושים את זה בצורה מצוינת, שהם יודעים לגרום לך לסנות, כאילו שאתה תסנע אותם, ובסוף אתה תאהב אותם, כי כאילו יש מהם משהו. כן, זה כמו מה שהיה עם בר פחימה. אולי איזה שילוט, אולי איזה דיון מסוים, והרבה אנשים לקחו את זה שתי כיוונים שונים. הוא בן אדם מאוד חכם בעיניי. כאילו, הוא... יש גם דרך להגיד את הדברים, אתה מבין? כאילו אין בעיה, סבבה, אז אני מבינה את המסרים, אני מבינה שהמסרים באו להציס, אבל גם בסוף יש דרך להגיד את המסר. כאילו אתה יכול להציס ואין בעיה, סבבה, אני מבינה, זה אחלה חשיפה, אבל בסוף אתה צריך להפוך את זה כאילו אתה צריך לבסס את המסר הזה איכשהו, שיוציא אותך טוב. וגם אם אני מבין, לא כולם יאהבו אותך כבעל עסק, כאילו אנחנו לא אותו גלידה, אנחנו לא רוצים שכולם יאהבו אותנו, אבל אנחנו כן צריכים לא לפגוע באוכלוסייה כל כך גדולה, בשביל לקבל חשיפה. כאילו בסוף אנחנו צריכים
אין בעיה להציס ואין בעיה לעשות פרובוקציות, בעיניי זה מיותר, אבל אין בעיה עם זה. פשוט כל עוד אתה יודע להחזיר את הקהל ולגרום לקהל לאהוב אותך בסופו של דבר, אז סבבה. מעניין. אם נגיד הייתי אומר לך, יש לך חודש שלם להזכיר שילוט חוצות באיילון, ולרשום מה שאת רוצה. מה היית רשמת? וואו. 30 יום שכל המדינה, כל מי שעובר שם באיילון דרום, באיילון צפון, רואים את השילוט. אני בעיקר, נראה לי, מה שאני הייתי עושה, זה לרשום את הבעלי עסקים, שבעיניי עומדים לא להיות. כאילו, אין לי את הסלוגן, אני צריכה לחשוב עדיין על הסלוגן, אבל כאילו לרשום שאין להם יותר מקום. מה נגיד, איזה סוגי עסקים? אנשים שבונים דפי נחיתה, עורכי וידאו, מנהלי סושיאל, מאמני כושר אפילו, תזונאים, ועוד המון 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 בעלי עסקים שכבר לא צריך אותם. כאילו כל עוד הם לא משתמשים ב-AI, אין צורך בהם. אני יכולה לבנות לעצמי תפריט תזונה לבד, עם ה-ChatGPT, אני יכולה לערוך וידאו עם קלוד קוד, אני יכולה לבנות דף נחיתה ב1,000,001 פלטפורמות, כבר שנים, כאילו כבר שנתיים בערך. כן. זה מלא אנשים שלא צריך אותם יותר, שהם עדיין יבואו ויגידו לך, בסדר, אבל אני בונה לא כמו AI, בסדר, אתה עדיין מיותר. כאילו, AI בונה את זה מספיק טוב בשביל שאני לא צריך אותך. כנראה שאם היית עושה את זה, זה היה מאוד מתסיס, מעבר לפאניקה, וכנראה תאונות בכבישים. זה היה מאוד מתסיס, נכון. אבל א' זה נכון בעיניי, וגם כאילו בסוף אתה לא יכול להתכחש לזה שה-AI יחליף אותך. כאילו אתה צריך להתאים את עצמך לעולם, זה כמו שהאנשים המבוגרים, מה זה אינסטגרם, ואתם כל היום, אתם הדור הזה שכל היום בטלפון, זה הדור, ואם אתם לא מתקדמים, אתם הבעיה. כאילו זה כמו שההורים שלכם היו במקום אחר, ואתם לא התקדם, כאילו הם לא התקדמו, זה ככה, זה דורות על גבי דורות על גבי דורות, וזה תמיד יהיה ככה. גם אנחנו נגיד לנכדים שלנו בדיוק אותו דבר. נכון. וכל עוד אתה לא מתקדם לעולם של היום, אין לך מקום בעולם. מדהים, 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 מדהים. יש לי עוד שאלות מעניינות שקשורות למהפך שעשית, לשינוי שעשית. מעניין אותי איך המשפחה שלך הגיבה להחלטות שלך, מעסק מצליח שפיתחת לשינוי עסק, לשינוי המקום, אני חושבת שהמשפחה שלי עדיין לא כל כך מבינה מה אני עושה. ההורים שלי, לא משנה מה אני אעשה בחיים, יתמכו בי, גם אם זה לא משהו שהם היו רוצים. אמא שלי הבינה מגיל מאוד קטן שאני לא אעשה תואר ואני לא אהיה באקדמיה, והיא סבבה עם זה. ההורים עצמאיים? לא. אני חושבת, אמא שלי בן אדם מאוד חכם, אבל אם הייתה עצמאית היא הייתה, וואו, הייתה מיליונרית, אבל לא משנה. לא משנה מה אני אעשה בחיים, הם יתמכו בי, גם שלא הייתי הולכת לבית ספר, אמא שלי הייתה אומנם מתאכזבת, אבל הייתה אומרת לי, גל, כל עוד את עוברת הבגרויות, אל תבואי, תעשי מה שאת רוצה. שמחה עלייך. שמחה עליי, רק אמרה לי, זה התנאי שלי, תלמדי, תעברי את הבגרויות, תוציא בגרות מלאה, רק כדי שיהיה לך את הפתח, אם תרצי לעשות משהו, תעשי, והיא הייתה מבינה שאני לא, כאילו היא תמכה בי, לא משנה, אבא שלי גם. אבא שלי אין לו בגרות מלאה, הוא לא סיים בית ספר, אבל לא משנה מה אני אעשה בחיים, הם כן יחששו מזה שלא תהיה לי הכנסה, והם יתמכו בי גם אם לא תהיה לי הכנסה, אבל הם תמיד יתמכו בי לא משנה מה אני אעשה, ואני יודעת שאין הרבה הורים כאלה, ואני מבינה את זה, ואני שומעת בהרבה מקומות שההורים הרבה פעמים מעטים, אבל כאילו אצלי זה תמיד היה תמיכה מכל המשפחה, גם סבתא שלי שהיא לא מבינה מה אני עושה, היא משווקת אותי לאנשים. די. סבתא שלי בטוחה שאני מנכ"לית של אינסטגרם, כל פעם אני שואלת אותי, גל, מה את עושה? מה זה, בואי תספרי לי, בת 88, כן? איזה יופי. ויש לה סמארטפון, והיא תמיד שואלת אותי מה אני עושה, והיא תמיד מספרת לאנשים עליי, כאילו, והיא לא באמת מבינה. כן, היא משווקת אותך במילים שלה. במילים שלה, כן, היא אחראית על האינסטגרם. אני עדיין לא אדם מוסרי, אבל כן. איפה המיליונים? ממש. אם נגיד עכשיו מישהו היה במקום שלך, הוא היה חוזר אחרי נגיד אתיופיה, או טיול גדול אחר, אחרי תקופה מסוימת שהוא היה עובד על העסק שלו, או שהוא עשה מילואים תקופה, הוא החליט שהוא רוצה לעשות טיול גדול, חזר מהטיול הגדול, והוא הגיע עם תובנות אחרות מאיך שהוא יצא. מה הדבר הראשון שהיית אומרת לו? פשוט
תעשה כאילו את מה שאתה רוצה לעשות. כאילו, זה סבבה הלכת ככה וחזרת ככה, זה קורה עם הרבה דברים בחיים. כאילו, לא משנה אם כל תקופה שהיא כביכול יציאה מאזור הנוחות, גם אם זה מילואים, בסוף אתה חוזר עם עקרונות ומסרים אחרים, כי אתה משתנה. גם אם אתה מילואים כלוחם בעזה, גם אם אתה יוצא למזרח, כאילו גם אם אתה יוצא לשבועיים באתיופיה, זה מקומות שבהכרח מוצאים אותך מאזור הנוחות, ובאמת משנים לך את התפיסה. ואם אתה, כאילו פשוט להקשיב לעצמך, ואני לא אומרת עכשיו, אני לקח לי הרבה זמן להתאושש מאתיופיה. הדבר היחיד שגרם לי להתאושש מאתיופיה, זה שאבא שלי היה צריך להתאשפז. וזה מה שגרם לי לקום מהמיטה. אחרת היית נשארת שם באתיופיה? הייתי נשארת במיטה. ולא כמה, אני חזרתי בסוף דצמבר, חגגתי את היום הולדת שלי באתיופיה, חזרתי יום אחרי, והייתי כמעט חודש במיטה. רק כי כאילו לא עיכלת את מה שהיה. לא עיכלתי. פתאום אני כאילו, חטפתי קפה של וואלה, אני עשיתי 5 שנים מהחיים, ידעתי מה אני רוצה לעשות, פתאום אני לא יודעת איך אני ממשיכה בחיים, ואני בת 26, כאילו, אתה צריך לדעת בגיל 26 מה אתה רוצה לעשות בחיים, ואני ידעתי מגיל מאוד קטן, וזה היה הפלקס שלי, שאני יודעת מגיל קטן מה אני רוצה לעשות, ופתאום לא בא לי. כן, ופתאום, רגע, וזה כאילו, הרבה אנשים חווים את זה לפני שהם טסים לטיול הגדול, ואני, בגלל שלא עשיתי, חוויתי את זה באיחור. כן. ואני חושבת שאם לא היה משהו שמכריח אותי לקום מהמיטה, אז לא הייתי קמה. וואו. ורק לי כזה הייתי יושבת טיפה על המחשב וכזה מכריחה את עצמי למצוא משהו שבא לי לעשות, אז כאילו הייתי נשאבת למקום, ואם הייתי מתחילה את זה מאוד מהר, אתה לשבת על המחשב ולהבין מה בא לי. זה היה מתקדם. זה היה מתקדם, וגם הייתי מבינה את זה יותר מהר, וגם לא הייתי נכנסת לבאסה הזאת של וואלה, מה הלאה בחיים. כן. וכן הייתי מנסה לעבוד, כאילו בסוף היה לי עסק, יש לי עסק, וזה משהו שאני צריכה לגלגל עדיין, אבל כשאתה קם בבוקר לעשות משהו שאין לך חשק לעשות, אז לא בא לך לקום בבוקר. וגם אז אין מחירות, אין שירות, אין צילומים. אני מוכרת, אז אני לא רוצה למכור, ואז לא נכנסו עם לקוחות, ואז אין לי עבודה לתת לעובדות שלי. וואו, פתאום אחריות שהיא יותר גדולה ממך. כן. פתאום זה כבר אנשים תחתיי. ופתאום לא בא לי, ולקחתי את הארוחות וידאו שלי לשיחה, ואמרתי להם, תקשיבו, לא בא לי, כאילו. לא בא לי, אני לא יודעת, כאילו. זה דורש הרבה אומץ. הרבה פתיחות גם לבוא ולהגיד, כאילו. לגמרי. אני אגיד שאני עדיין עובדת עם הארוחות האלה לסרטונים של עצמי. הן שתיהן שפיציות ברמות, כאילו, ממש. ואני הייתי בטוחה שאני אחזור לנהל סושיאל, וכאילו, להיות בחברת מדיה, אבל פשוט הבנתי שלא בא לי, כאילו, זה לא כיף לי. ובסוף פתחתי עסק בשביל שיהיה לי כיף. ולא להגביל את עצמך. ולא לעשות, כאילו אם הייתי רוצה לעבוד בעבודה שאני לא נהנית בה, הייתי הולכת להיות שכירה. כאילו, אם אתה לא נהנה בעסק שלך, אל תהיה. וזה קורה להרבה עסקים שיש להם שחיקה, והם סוגרים ונהיים שכירים. ויש לי חבר שהוא היה בעל עסק, הייתי בטוחה שכאילו הוא יהיה מיליונר, ואני פשוט סגר את העסק, כי לא. כי הוא לא נהנה מעבודה. וואו. דרך כלל גם אנשים שבהתחלה הם מצליחים ממש חזק, שיש להם את הפשן, המוטיבציה, הם אחרי זה גם מפסיקים מאוד מהר. בדיוק, כי הם על פול גז, פול, עד השלב של רגע, אולי בעצם משהו אחר. בעצם לא, ואני רואה את זה גם על הרבה אנשים שכולנו מכירים בתקופה האחרונה, שמעלים. נכון, יש את יועד כחל, ויש את עוד איזה בחורה נוספת, בת 18, שעשתה את 100K בשנה, ועכשיו היא משתפת, שוואלה... שאין לי עוד מטרה בחיים. כי מעבר לזה, אני באמת מרגישה את זה, שזה יותר פסיכולוגי ורוחני, יש אנשים שיגידו, אבל המטרה היא לא כסף. כסף הוא אמצעי למטרה, זה אין ספק, אבל המטרה שלי בעסק היא לא להיות מיליונרית. המטרה שלי זה לחוות תרבויות, זה לטוס לתאילנד, ואני לא צריכה... זה חופש תנועה, חופש מחשבה. נכון, אם הייתי רוצה להיות מיליונרית, סבבה, הייתי הולכת להייטק, הייתי עושה מלא כסף, הייתי מרוויחה 50,000 שקל בחודש, והייתי סבבה עם זה. זה לא זה. זה לא לעשות כסף. כאילו... יש לי מטרות בחיים, שאין ספק שכסף יגרום לי להגיע למטרות האלה, זה לגור במקום שאני רוצה לגור, זה לטוס למקומות שאני רוצה לטוס, אין בעיה. כסף הוא לא חלק מהמטרות בעסק, והרבה אנשים גם טועים בזה שהם בונים אסטרטגיה עסקית, שהם שמים, אני רוצה להרוויח 100,000 שקל בחודש, לא, מה אתה רוצה לעשות עם 100,000 שקל האלה? זה מה שיוביל אותך למטרה האמיתית. זה המניע. זה כסף? כסף הוא לא מניע. כסף, כן, הוא אמצעי. כסף הוא אמצעי.
כן. הוא לא מטרה. ואני יכולה להגיד שגם אני נפלתי בזה לא מעט שנים, של להרוויח, אני רוצה, וכל המטרות שלי, אתה תראה כמה אני רוצה להרוויח בחודש, אבל זה לא מטרה. זה לא מזיק. היה לי גם תקופה כזאת שאני שמתי לעצמי מטרה של סכום כסף שאני רוצה לעשות, וכשהייתי מגיע ליותר הכנסה, אז כן יש פה כזה, וואי, זה כיף לי, כאילו זה, מה זה אומר עליי? זה אומר עליי שאני יותר טוב, שאני יותר תורם, שאני יותר עושה, והיה פה פלקס, כן? פלקס גם למשפחה, ווואלה זה מרים, צריכה לשכם, ואז מצד שני, זה לא מחזיק, כי את צריכה לעשות את זה עוד חודש נוסף, את אומרת, וואלה, לא יודע, כאילו לא יודע אם זה מה שהשאיר אותי, מה שהחזיק אותי, וגם היה לי את זה הרבה עם עצמי, שאמרתי, למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני בכל זאת הולך במסלול שאני הולך? למה דווקא זה? כי אני גם רואה את הסביבה שלי, את האנשים סביבי, אם זה חברים, פתאום אנשים שכבר מאורסים, שכבר יש להם כסף לדירה, ואני אומר, איפה אני פה בהשוואה אליהם? סוג של כמו איזה השוואה כזאת מסוימת, ומאוד קשה לבוא ולהגיד, למה בחרתי דווקא בדרך הזאת, שאני ממשיך בה, כשאני מסתכל על שאר האופציות והאלטרנטיבות, אז זה באמת חייב להיות פה איזה מניע, איזה משהו מאוד חזק, שישאיר אותך בתוך הדבר הזה, בתוך המסלול הזה שבחרת מלכתחילה, כי אחרת מאוד קל ליפול לכל הפיתויים והאפשרות מסביב, במיוחד גם כשרואים את כל המסביב וכל האופציות. אני יכול להגיד לך ששנת 2025 שלי, זאת הייתה שנה של מאוד לחקור את עצמי, מאוד לטייל בחול, לראות עולם. טסתי כל חודש וחצי לחול, הייתי ב10 פעמים בחול. וואו. זה התחיל מ-2025, אני חושב בינואר, שאמרתי, טוב, אני רוצה לראות עולם, כי לא ראיתי עולם לפני זה, זה היה גיל 20, גיל 23, זו פעם ראשונה שטסתי לחול. וואו. טסתי לפראג, ומשם נפתח לי האופק, אמרתי, וואו, כאילו יש עולם מחוץ לישראל, איזה יופי, איזה שפע יש. ומשם נכנסתי ג'וק לראש, שאני רוצה עוד מזה. ומשם זה מתחיל. כן. ואז 2025 התחלתי לטוס, ושוב פעם, הייתי מגיע למצב שהייתי נגיד בבודפסט, עם חבר, חוזר לארץ, ואומר, רגע, לא הייתי בבודפסט מספיק, אני רוצה לחוות שם עוד קצת, חודש אחרי זה טס שוב פעם לבודפסט, אבל טס לבד. כן. הייתי בכמה יעדים באירופה לבד, גם היה לי דברים שרציתי לעשות לבד, נגיד אחד מהדברים שמאוד מאוד רציתי לעשות, זה לעבור בין מדינות ברכבת. אוי, זה מגניב ברמות. כן, אז טסתי לבודפסט, משם לקחתי רכבת לווינה, הייתי בווינה 5 שעות, עשיתי שם איזה טיול רגלי של כמה שעות, הייתי שם אפילו באיזה מוזיאון מטורף שם, הכל לבד, אני רואה כרכרות וסוסים וטירוף, כאילו אימאלה, ואת כל הארמונות וכל השפע, זה כל כך הרבה אנשים ותרבות ושפה, ואז אחרי זה אני חוזר לארץ, ואני רואה את הארץ, ואני חוזר לדבר הנוח והרגיל, אבל זה לא מה שמעניין אותי כרגע, הבנת? כן. ואז אני נחשף לעוד מקומות, פתאום אני טס למונטנגרו, אני רואה את כל העצים וכל הירוק וכל האגמים וכל זה כאילו זה יופי ממכר. הייתי בדובאי, באבו דאבי, ממש במרווחים של איזה חודש וחצי בין יעד ליעד, הייתי בקפריסין איזה 5 פעמים באותה שנה, כי זה גם יעד שמאוד אהבתי לטוס לשם, לנקות את הראש, גם בגלל שהוא היה קרוב והיה זול, הייתי טס לשם, מזכיר איזה Airbnb לשבוע, שבוע שלם אני ננעל על מטרה, אז שם נגיד צילמתי קורס דיגיטלי גם, מגניב, וואו, לעריכות, אז הייתי מביא לשם את המצלמה, עושה שם את מה שאני רוצה לעשות, חוזר לארץ, אני אומר אוקיי, הצלחתי לעשות את מה שרציתי, וזה היה מדהים, זה צ'יט, מעבר לזה של לטוס לבד, זה אחד מהדברים המדהימים שאפשר לעשות, וגם המפתחים שאפשר לעשות, זה שלב הבא, זה שלב הבא של בתי קפה לבד, אחרי זה מסיבות לבד, ברים לבד, חול לבד, ואז ברים לבד בחול, מסיבות לבד בחול. וואי, אצלי זה היה בדיוק הפוך, כאילו אני באה לצאת לבתי קפה לבד, זה תמיד היה לי, אבל אני טסתי שנה שעברה, גם בינואר, למילאנו לבד. אני זוכרת שממש כזה, זה היה קנייה אימפולסיבית של הכרטיס, ואמרתי לזה שיצאתי איתו אז, אמרתי לו, תקשיב, היינו איזה שבוע ביחד, אמרתי לו, תקשיב, אני טסה, קניתי לעצמי כרטיס למילאנו. ואז הוא אמר לי, כאילו, למה אמרת, היינו טסים ביחד, אמרתי לו, לא רוצה, אני רוצה לצאת לבד. טסתי לבד, יצאתי, הסתובבתי שם, הייתי 5 ימים, אחרי 4 ימים אמרתי לעצמי, כאילו,
טוב, ראיתי את מילאנו, נוח פה, מכירה כבר את מילאנו, מה הלאה? ואז אמרתי לעצמי, טוב, כאילו כולם מדברים על קומו, בוא ניסע לקומו עכשיו, 40 דקות, נסיעה ברכבת, והתחנה המרכזית שלהם ענקית, כאילו יש שם אולי 27 רציפים. מטורף. הם לא יודעים אנגלית. שאין בארץ. אין בארץ, זה בתוך קתדרלה מהממת כזאת. וואו. האנשים שם בקושי יודעים אנגלית, אז לך תתנהל בתוך הדבר הזה. שזה כיף. וזה זה כיף. נותן לך איזה אתגר, כמו איזה חדר בריחה כזה שאת רוצה... אני זוכרת שאני יושבת ברכבת, בדרך לרכבת, כאילו במטרו, אני יושבת ואני כאילו גל, את בטוחה במה שאת רוצה לעשות? ואז אני מגיעה, פספסתי את הרכבת, 2 רכבות פספסתי. אני יושבת ברכבת בדרך לקומו, רק אל תירדמי, אל תגיעי לציריך, את לא תדעי לצאת מזה. זה רכבות ארוכות גם, זה עובר רכבות במדינות. ארוכות. כן. ואני יושבת שם, ואני כאילו מסתכלת על הנוף בהלם, לא שומעת מוזיקה, רק שומעת את הרכבת. אימא'לה. אני כאילו, תודה לעצמך שאת יוצאת מאזור הנוחות ועושה משהו שהוא מפחיד, כי רק טוב יצא לך מזה, והסתובבתי בקומו לבד, 3 שעות, לא פגשתי, כל מילאנו בכללי, לא פגשתי ישראלי אחד. איזה כיף. חוץ מפעם אחת בקומו, שנכנסתי לפליין טייגר, פתאום אני שומעת עברית, ואני מסתכלת על הבן אדם, הוא מסתכל עליי ועושה לי, את דוברת עברית. אז אמרתי לו, אני גם יכולה להיות אנטישמית באותה מידה. כל הזמן אני רואה עליך שאת בן אדם טוב. מה, וזה, כאילו, מאיפה את? והתחלנו לדבר. והוא אמר לי, כן, אני באה לעסק, ואני עברתי לפה עם המשפחה שלי, ואני גר, כאילו, אני עובד דרך המחשב. ועברנו לפה כי זה מקום שקט, ואין פה ישראלים. ואתה לא חי... את שפגשת אותו. כן, בדיוק. הרסת לי. זהו, הוא אמר לי, אני טסה מפה. הוא אמר לי, אין פה ישראלים, ואני אמרתי לו, היי, היי. אני פה. וכאילו, אני יודעת איזה מקום ממש תיירותי, אז אין לי מושג איך הוא פגש, כאילו איך הוא לא פגש ישראלים, אבל כאילו הגעתי לשם, הוא אמר לי, אני עובד דרך המחשב פה, כי שקט פה. כן. וקומו נמצא ממש בגבול שוויץ. מדהים. והייתי בחורף, ולא היה שלג, אבל כאילו הייתי בחורף, ואני כאילו הסתכלתי על המקום והייתי כאילו, וסבבה, אני מרמת הגולן, אני יודעת מה זה נופים, אני יודעת מה זה שקט, אבל זה לא, כאילו זה לא נותן לך את ההרגשה של מה שחווית שם. זה יציאה מאזור הנוחות, זה לנסוע 2 שעתיים ברכבת למקום, מדהים. שאם אתה מפספס את התחנה, אתה בשוויץ. כאילו, במקום שהוא מאוד יקר, לא תכננת להגיע אליו, והדרכון לא עליך. כאילו, כזה. וזה כאילו מעבר לזה שנהניתי להיות שם לבד כל כך הרבה זמן, זה כאילו מפתח אותך, כי פתאום, מה זה לצאת לטייל לבד, כאילו? זה כלום, זה קטן עליי. מה זה הארץ? מה זה לצאת, כאילו? זה צ'יפס. כן, חול זה 1,000 קילומטרים מהבית, זה... ואז שטסתי לאתיופיה, פתאום אתה מבין ששם בכלל הם לא דוברי אנגלית, כאילו באף מקום, וזה להגיע למקום שהתנאים שלך הם לא תנאים, הם לא לישון בבית מלון, ב-Airbnb במילאנו, זה לא כמו לישון במלון באתיופיה, זה לישון עם בן אדם בחדר שפגשת אותו ביום של הטיסה, כאילו, פעם ראשונה. אם נותנים לך לבחור חודש באתיופיה או חודש במילאנו, מה את לוקחת? אוי, איזו שאלה קשה, אני מתה על מילאנו, הייתי גרה במילאנו, חלום שלי לעבור לאיטליה, אבל הייתי רוצה גם להיות באתיופיה חודש. לא יודעת אם בהכרח באתיופיה, במקום שהייתי, אבל כן באפריקה, איפשהו. אני ממש רוצה לטוס לקניה. אבל אם לגור במקום, אז באיטליה, זה כאילו החלום שלי מגיל קטן, למדתי אפילו איטלקית פעם. רציתי ללכת ללמוד אופנה במילאנו. איזה יופי. אבל לא יושבת ותופרת, אני לא... אני יודע שטנזניה מעניינת. טנזניה, לעבור לזנזיבר. גם יחסית מפותח. כן. זנזיבר. זהו, שלא בא לי מקומות מפותחים. בא לי להגיע, גם לא הייתי באדיס באתיופיה, הייתי בכפר בהוואסה, שזה עיירת דגים, שהיא... אנשים שם חיים מדגים, כאילו. זה המסחר שלהם, והם מקום אין להם באמת כסף, כאילו, זה לא שהם מומלסים, אבל הם כן ישנים, עושים שנץ, כאילו, מתחת לאיזה עץ באמצע הרחוב, אבל זה כאילו ולא מקום... רואים איזה מוזר, כי לא, זה לא מוזר. זה משהו שהוא מאוד מקובל שם. אני כמעט הלכתי כאילו לעשות שם גם שנץ איזה פעם אחת מתחת לאיזה עץ. יש איזה לגיטימציה לזה. כולם עושים את זה. כן. וכאילו, לא עשינו הרבה דברים, לא עשינו, אין שם תיירות כמעט. כאילו, תחשוב שזה 5 שעות מהאדיס, מי מגיע לשם, אתה עובר איזה 3 מחוזות בדרך. וזה כאילו להגיע למקום שאתה באמת לא מכיר, כאילו, סבבה, באירופה,
היא מאוד מפותחת, כאילו אתה כן יוצא שם מאזור הנוחות, אבל היא מפותחת. נכון. אתה מגיע למקום שאין לך תנאים, אין לך מים, כאילו אתה צריך לקוות שיהיה לך מים, לא מים חמים, מים, שיזרום לך מים, שיהיו סבבה להתקלח איתם, לא תצא יותר מלוכלך, אתה יוצא החוצה מהמלון, תוך החדר שלך הם מעשנים בונה, הבונה, הקפה שחור הזה שלהם, מעשנים אותו בחוץ, ואתה כל היום חי בריח של שריפה, ריח של קומזיץ בתוך האף. וואו. ואני חזרתי לארץ, אני כאילו נשמתי אוויר והייתי כאילו, איזה אוויר טוב יש פה. עכשיו בואו, אני בתל אביב, כאילו, כן, כן. איזה, אני לא ברמת הגולן, אני בתל אביב, איזה אוויר טוב. איזה אוויר צח, כן. כן. אבל אתה מגיע ואתה כאילו, וואו, איזה אוויר יש כאן, מטורף כאן. כאילו, באיזה חיים אנחנו חיים, אנחנו מתלוננים על זה. כן, נותן לך פרספקטיבה שונה. מאוד, למרות שכאילו, להיות באתיופיה, גם אם זה שבועיים, זה רגיש חודש. אתה כאילו, אתה באיזשהו שלב שאתה מתרגל לחיים האלה, אתה מתרגל לזה מאוד מהר, אתה כאילו פתאום קולט שהכל קטן בחיים. כאילו, הכל, אתה מחליט איך החיים שלך נראים, ושם אין להם הזדמנות להיות מה שלך, יש הזדמנות שאתה גדל כאן בארץ. יש לך הזדמנות ללמוד דברים, יש לך הזדמנות לראות עולם, הם כנראה נשארים שם קבוע. הם כנראה לא יודעים שיש משהו מעבר לאתיופיה. ויש שם מלחמת אזרחים, לא שפה כאילו המצב המלחמתי יותר טוב, אבל יש לנו הזקות. יש לנו ממדים, הם גרים בבתים מבוץ. כאילו, אז סבבה. כאילו, אז יש פה מלחמה, אבל יש לנו דרך. בא לי להגיד להינצל, אבל זה לא נכון. כאילו, אני גם לא יכולה להגיד את זה בתור מישהו שעושה מילואים כל כך הרבה. אבל כאילו, יש לנו את הפריבילגיה ללכת לממד. שלהם יש להם בית מבוץ, כאילו, הם לא, אם הפציצו להם את הבית, לא יקרה בית, לא יהיה בית, זה מבוץ. כן. אבל זה משהו שכאילו, אתה פתאום לומד להעריך את הדברים הקטנים שיש לך ביום. שזה תמיד טוב. את היית ממליצה למישהו שסיים את הצבא לעשות טיול גדול? או שהיית אומרת לו לפתוח עסק כמו שאת עשית? וואו, אני לא חושבת שכולם יכולים לפתוח עסק. אני לא חושבת שלכולם מתאים להיות בעלי עסקים. אני חושבת שטיול גדול כן מתאים להרבה אנשים. אני אישית לא חושבת שאני הייתי עושה את הטיול הגדול אם היית מחזיר אותי לסוף הצבא. אני לא בן אדם של טיול גדול. אבל אני חושבת שכאילו מי שלא סגור על עצמו, שילך רגע לחוות. לא חושבת שללכת לטיול ולבזבז את כל הכסף שלך על מלונות ולא יודעת מה עושים בטיול הגדול, זה משהו שהוא נכון. אבל אני כן חושבת שצריך לחוות עולם. אני אישית בחרתי את הדרך ההפוכה. קודם להרוויח כסף, ולא להיות תלויה בכסף שלי בשביל להמשיך. כאילו לטייל, ואז לצאת לאיפה שאני רוצה. אני לא חושבת שנכון להגיע לטיול הגדול ולבזבז את ה-80,000 שקל האלה שלך, ואז לחזור לארץ בגיל 24. ולשאול בכלל מה רוצים לעשות ומה אני רוצה. כי בטיול הגדול אתה לא באמת יוצא למצוא את עצמך. נכון. זה שקר. אבל יש אנשים שזה באמת מתאים להם, כאילו, אני מסתכלת על אנשים בחיים שלי, שאני מסתכלת ואני כאילו, רובם לא בעלי עסקים, ואני גם לא חושבת שהם צריכים להיות בעלי עסקים. כאילו, יש אנשים שפשוט לא מתאים להם. זה ממש איך את מזהה את זה? איך את רואה בן אדם? את אומרת, זה בן אדם שמתאים לו להיות. בן אדם שלא מסוגל לצאת מאזור הנוחות. וואי, אני אדבר רגע על... זה ממש דיסוננס. בוא נרחל, כן. פינת הריחולים. הייתי עם מישהו שנה, היינו ביחד שנה, והרבה, זו הייתה זוגיות ממש טובה. כאילו, בן אדם ממש מקסים, אני אגיד את זה לפני שאני אתחיל לפתוח. הוא מאוד היה בן אדם שלא מסוגל לצאת מאזור הנוחות שלו. גם הוא לא רצה שנעבור לגור ביחד, אבל גם אם כן, בטווח מאוד ספציפי בארץ, שהוא לא מתאים לטווח שלי. כאילו, אין מצב שנעבור למרכז, אנחנו נחיה רק בצפון, ביישובים וקיבוצים מאוד מאוד ספציפיים, אבל עדיין לא. עדיין לא נעבור לגור ביחד, והיינו כבר שנה, ואני כבר הייתי עוד שנייה בת 26, הוא כבר היה בן 26, ואני אומרת לעצמי, עד כמה אתה יכול לחיות בבית של ההורים? אתה לא מסוגל, כי די, צא מהבית של ההורים, אני מבינה שאתה בן יחיד. וואו, כאילו את שכנעת אותו שיצא מהבית. והרגשתי שאני ממש נלחמת על לשכנע אותו, שאני כבר חייתי 4 שנים מחוץ לבית, אז די, כאילו אני לא מסוגלת יותר. ואז אמרתי לו, באיזשהו שלב, הצבתי לו אולטימטום, ואמרתי לו, אני עוברת, איתך או בלעדיך. כן. באיזשהו שלב הבנתי שלא בא לי כאילו להיות במרדף של לשכנע, ואז כאילו תמיד היה לנו את הדיבור של אני הולך לחדר כושר, זה כן מוציא אותי מאזור הנוחות, לא, אתה רגיל ללכת לחדר כושר.
וסבבה שאתה מרים משקלים כבדים, מוערך, אני שמחה שאתה שומר על עצמך. זה לא לצאת מאזור הנוחות להרים משקלים כבדים. זה משהו שאתה אוהב לעשות. זה לא מוציא אותך מאזור הנוחות. אז סבבה, אז טסת לטיול הגדול והמשכת אותו לבד. אוקיי, זה היה לפני 4 שנים. מה עשית מאז? כאילו, אתה עובד בעבודה כבר 2 אותה עבודה שהיא, אתה לא תוכל לעבוד בה לכל החיים, כי אין לך אפיקי התקדמות בעבודה. אז זה לא לצאת מאזור הנוחות, זה לעבוד במשהו שנוח לך לעבוד בו, כי אתה מכיר גם את הבוס, וזה לגור בבית של ההורים שנוח לך לגור בו, כי אתה לא צריך לשלם שכירות, ואתה מרוויח אחלה, אתה יכול לשלם שכירות, ועד כמה אתה יכול לחיות בבועה שלך. למה לא לצאת? עזוב, אז אתה לא אוהב את תל אביב? אז בוא נגור בהרצליה. בוא נגור ביישוב במרכז, מה אכפת לך לנסות, סבבה? גם אם לא תאהב. מה כבר אפשר להפסיד כן, אז לא תאהב לגור במרכז? אין בעיה, נחזור לצפון. בוא תנסה. אז סבבה, אז מה יכול להיות? שנה של שכירות, זה מה שיהרוג אותך? עזוב, נצא באמצע החוזה, בשבילך. אפשר גם אפילו להיות תקופה קצרה, ואז לסבלט את זה למישהו אחר, כן, וזה חוסך את זה. רק לנסות בחיים, כאילו, וזה נגיד היה משהו שהוא כאילו גרם לי להבין שאני לא רוצה את החיים האלה. כן, אי אפשר לשכנע מישהו שמלכתחילה לא רוצה. נכון, וזה בן אדם שאני מסתכלת עליו, הוא לא יהיה בעל עסק, כי הוא לא מסוגל לצאת מאזור הנוחות, הוא לא מסוגל לעשות דברים שהם טיפה קשים מדי. אז סבבה שאתה בחיטוב שהוא אינטנסיבי, ואתה יכול כל היום רק חזה ואורז, זה לא לצאת מאזור הנוחות, זה לענות את עצמך. זה לענות את עצמך במקום שאתה לא רואה בו חיים אחרים, כי להיות קיבוצניק, במקום ספציפי שאתה חי בו כל החיים שלך, מהתיכון, סבבה? כן, זה עוד יום בחיים שלו. זה עוד יום, זה משהו שאתה רגיל עליו לחלוטין, כאילו, כן. זה לא לחוות משהו שהוא אחר. כן, יש הרבה אנשים שמאוד בגישת אני עושה את הפעולות שלי, את אותן פעולות, את אותן ארוחות גם, את אותו תוכנית אימונים. כבר שנים. כן, והם פחות מחפשים את הגיוון. וזה סבבה, אין בעיה. כאילו, אם אתה רוצה לחיות ככה, זה שלך. אבל זה לא משהו שיקדם. זה לא משהו שיקדם אותך, ואם אתה סבבה אם לא להתקדם בחיים, סבבה, זה שלך גם. אני לא מתערבת לאנשים בהחלטות שלהם בחיים. זה משהו שאני בהכרח לא יוצא בחיים שלי, אבל זה לא משהו שאני אעצור בן אדם מלעשות אותו. אני פשוט מרחמת על אנשים כאלה, שלא מסוגלים להיות לבד, שלא מסוגלים לפתח את עצמם, וכאילו, יש הרבה אנשים שיגידו למה צריך לצאת מאזור הנוחות? זה כאילו, מה זה נותן? מה זה נותן לי? מה זה מפתח אותך. נכון. ברמות. אולי כן להם איזו מטרה שהיא מעבר, שהיא דורשת מהם להתפתח. כן, אבל אתה יכול לחיות כבן אדם בלי מטרה? לא, זה דיכאון. חייב מטרה, חייב משמעית. חייב איזה כיוון, איזה משהו שאת אומרת, וואו, בא לי לעשות את הדבר הזה בגלל ש... גם אם זה לא עכשיו להקים עסק ולהרוויח מלא כסף, גם אם זה צמיחה חופשית, סבבה? נכון. זה מטרה שחייבת להיות לך. כאילו אם לא, אתה פשוט תהיה בדיכאון, ואנשים כאלה הם נכנסים לדיכאון, בטח שאתה גר במקום שאין לך יותר מדי אפיקי התפתחות במקום. כאילו אני מאוד אוהבת את הצפון, זה לא מקום שהייתי מסוגלת לגור בו, אבל אני מאוד אוהבת את הצפון, אני תמיד הייתי אוף מוזר ביישוב, כאילו אני לא מכירה גם כזה, אתה תשאל אנשים אם הם מכירים אותי, הם כנראה לא, אני גם לא מכירה, וזה לא מקום שאתה יכול להתפתח בו, כי זו אוכלוסייה מאוד ספציפית, שנשארת המון המון שנים באותו מקום. ואני יכולה להגיד לך שאין לי חברים בצפון בכלל, וגם שגרתי שם 1.5 שנה הייתי לבד, הייתי גם יוצאת לבתי קפה לבד, כי... כן, פחות מצאת את הטייפקאסט. עזוב את זה שאין אנשים בגילים, אלא אם כן נשואים עם ילד, אבל אני לא מצאתי את עצמי מהיסודי שם, כאילו, בצפון, היה לי ילדות שם מאוד קשה, אבל ברגע שהגעתי לכאן, פתאום קלטתי שהכל קטן עליי. כאילו, מה אני רוצה לעשות שאני לא יכולה לעשות במרכז? אני יכולה להיות מי שבא לי, איך שבא לי, להתלבש איך שבא לי, ששם מסתכלים עליי מוזר, להתנהג איך שבא לי. יש מיליון אישויות בתל אביב שהרבה יותר מוזרות ממני כנראה. אני יכולה להיות מי שבא לי. וזה לא מונע ממני כי האוכלוסייה מכתיבה לי משהו אחר. נכון, יש לך את החופש בחירה. כן. מעניין, אני חושב שזה גם אחת הסיבות למה עברת למרכז, בגלל האפשרות עברתי למרכז, זה גם סיפור רכילות. היה לי חבר בצבא, מאמצע הצבא עד אחרי הצבא שנה, וגם הרגשתי שהוא מאוד תוקע אותי. הרגשתי שגם אנחנו נגור בצפון
ליד אמא שלי, והיא תטפל לנו בילדים, יהיה לנו ילדים כבר בגיל 24, ואני לא רציתי ילדים, אני עד היום, דרך אגב, לא מעוניינת להיכנס להיריון. והוא כזה היה ממש שם, ואז באיזה שלב, היה לנו איזו שיחה, באיזה שישי אחרי שאנחנו כמעט שנתיים ביחד, הוא אמר לי, כן, אמא שלי בונה לנו בבית החדש של היחידת דיור. אז אמרתי, אני לא רוצה לחיות ביחידת דיור, אני רוצה לגור במרכז. ואז הוא אמר לי, לא, אנחנו נגור בצפון, אמרנו שטטטה, ואני אמרתי, אני לא אמרתי. אני רוצה לגור במרכז, אני רוצה לחוות כמה דברים לפני שאני מתקבעת בבית. כן. כאילו, אני לא רוצה להיות מחויבת לשום דבר כרגע. וזה הסופה שנפרדנו, כי כאילו אני לא במקום. וזה אחרי כמה זמן שהייתם? כמעט שנתיים. ובאותו שבוע, נפרדנו ביום שבת, ביום ראשון אמרתי לאמא שלי, אמא, אני עוברת לתל אביב. אני בת 21, כן? אמרה לי, יאללה, בוא נלך שבוע הבא לחפש דירות ביחד. והיא באה איתי לחפש דירות. איזו מלכה. וסגרנו דירת שותפים שהתבררה להיות, אתה יודע איך זה שותפים בתל אביב. כן. פחות. אבל זה מה שגרם לי כאילו לעשות את הצעד, ואני אומרת, כמה את יכולה להישאר באזור הנוחות? את ב-21, אומנם זה מוקדם לצאת מהבית. אז מה נבדוק את זה? כן. כאילו, אומנם את ב-21 ואת קטנה, סבבה, אבל יש גיל, כאילו, ספציפי שעוברים למרכז? לא. את באה לך לעבור, את מרגישה שאת מסוגלת להחזיק דירה, לכי על זה. תגשימי את עצמך, כאילו, ואמא שלי ממש דחפה אותי לזה, אולי גם סתם רצתה שאני אעוף מהבית. זה מדהים שהיא דחפה את זה. אבל... בדרך כלל ההורים דווקא להפך. הם רוצים להשאיר את זה. נכון. וגם אח שלי הקטן עבר בגיל 22 מהבית. וכאילו, אנחנו כן... אני מאוד חושבת שכאילו, אם זה לא היה קורה, היה לוקח לי קצת יותר זמן לצאת מהבית, אבל כאילו, השיחה הזאת שגרמה לי להבין, כאילו, מה את עושה פה? את פה לבד, את לא נמצאת במערכת יחסים שאתם רוצים את אותם מטרות, את לא רוצה להיכנס להיריון, הוא רוצה שבגיל 24 כבר יהיה לך ילד ראשון, את לא רוצה ילד, אני לא רוצה ילד. כאילו בכלל. יכול להיות שאולי עכשיו זה קצת השתנה, אני בת 26, אני עדיין לא רוצה להיכנס להיריון, אני לא פוסלת אימוץ, אבל את לא רוצה את זה בגיל 24, היום אני בת 26 ואני לא מדמיינת את עצמי עם ילד, אז בגיל 24 אין מצב. וואו, וזה הבנתם רק אחרי שנתיים. אני חושבת שהבנו את זה מההתחלה וסירבנו להגיד את זה אחד לשני. כי אמרתם בטח זה ישתנה או משהו. הוא אמר זה בטח ישתנה, אני ידעתי שזה לא ישתנה, אבל כאילו אמרתי, טוב, כאילו אני מחליטה בסוף מתי אני נכנס להיריון, אני כאילו, זאת שנוטלת הגלולות בסופו של דבר, אני מחליטה להפסיק לקחת אותן. אין לי בעיה להתחתן עם בן אדם שאני רואה איתו עתיד, גם אם זה מאוד מהר, ולא להביא איתו ילדים ישר. כאילו אני תמיד נכנסת לזוגיות שאני רואה איתו עתיד, ואין לי בעיה להתחייב מאוד מהר ללהיות ביחד לכל החיים, להגיד שאני בהכרח אביא ילדים יום אחרי. זה מילה גדולה. כן, בעיניי חתונה זה, מה זה חתונה? זה פשוט לחגוג אהבה, אני לא רוצה להתחתן ברבנות, אני כאילו לא רואה את עצמי שם. וואו. כן. אז וואו, דיברנו על מלא דברים. דיברנו גם בסוף על זוגיות, דיברנו על להיות בעלת עסק, על המעבר שלך למרכז, החזרה שלך לצפון, הנופש שלך במרכאות באתיופיה. איזה פרק חזק היה לנו היום עם גל בוים, תודה גל על הכנות, האומץ והשיתוף. הסיפור שלך מזכיר שהצלחה אמיתית היא לא רק לבנות משהו שעובד, אלא לבנות משהו שמתאים לחיים שלנו באמת. אם התחברתם, מוזמנים לעקוב אחרי גל באינסטגרם. תודה שהייתם איתנו ונתראה בפרק הבא.